מה קורה, נדב? בסדר. אני מפריע? כמו תמיד, לא נראה לי שאתה מסוגל להגיע ברגע נוח. אבל ככה היית מהיום הראשון. שב. נו? סיפרת על המשפחה שלך עליי? אנשים חושבים שאם הם מספרים משהו, זה עושה את המעשה שלהם לבסדר. זאת אחת הטעויות הגדולות ביותר של המין האנושי. אני לא מספר דברים שאני לא צריך שמישהו אחר ידע. ומה אם הבן שלך ייכנס, מה תגיד לו? אולי ייכנס. בבית הזה אף אחד לא נכנס לחדר שלי בלי שאני מזמין אותו. אבל זה הבן שלך. קראתי שהוא גם שותף שלך בעסקים, לא? כן, הוא היורש שלי. אבל אני לא חושב שאתה אחד העסקים שלי. אתה מתכנן שהוא ינהל אותך ויקח ממך אחוזים על העבודה הסוציאלית שאתה עושה? כמה אחוזים הוא ייקח עם משכורת של 2,800 שקל בחודש? באמת כמה. מה בעצם העסקים שלכם? בשביל זה באת? אתה רוצה להיכנס לעסקים שלנו? אתה צודק, זאת לא הייתה שאלה במקום, בשביל זה באתי, לא? עצרו אותי שלשום. תשחררו אותי היום בבוקר. באמת? פעם ראשונה? כן. מזל טוב. אני אגיד לגילה שתביא עוגה ויין. אין כמו פעם ראשונה. תדע לך שמעכשיו והלאה, הכל יהיה יותר קל. ואני אומר לך, אני ישבתי במצטבר 15 שנה, והשנה האחרונה עברה ככה. אני בטוח. אתה לא רוצה לדעת למה עצרו אותי? לא שילמת קנסות על אדום לבן? לא, הם חשבו שאני זה שהכניס את עופר נרקיס לקומה. עופר נרקיס? עופר נרקיס, האיש שאתה ובולדוג הכנסתם לקומה, אלוהים אדירים. אתה אפילו לא יכול לזכור את השם של הבן אדם שהכנסתם לקומה. אמרתי להם שאני לא יודע מי עשה את זה. סיפרתי להם גם שאתה אבא שלי הביולוגי. אם נראה לך חשוב לחלוק עם המשטרה את המידע המשפחתי שלנו, זה עניין שלך? רציתי להזהיר אותך שתדע שהם חוקרים את זה. שהם יודעים שאתה אבא שלי. שהם יודעים שהרביץ לי כאן בכניסה של הבית. יש לנו 60 בתי קזינו. יש לנו עסקי חסות. שזה סוג של... אנחנו נותנים הגנה לעסקים מאנשים רעים, והם משלמים לנו תשלום עבור השירות הזה. זה כסף טוב. ולמה אתה מספר לי את זה? אתה סתמת את הפה כשחקרו אותך, אני חושב שאני יכול...